שלום צופים יקרים, תוכניתנו מוקדשת הפעם לעבודתה של המדענית המהפכנית פרופסור מיכל שוורץ ממכון ויצמן. יש לי חברה שלביתה קרתה תאונה והיא נפגעה בחוט השדרה שלה ונשארה משותקת על כיסא גלגלים. מאז שנודע לי הדבר אני מתעניינת בנושא ובשאלה מדוע חוט השדרה אינו מתרפא מנגעים כאלה. יום אחד קראתי בעיתון שנערה אמריקאית שנפגעה בתאונה בחוט השדרה, עברה טיפול דווקא בישראל ונרפאה וקמה על רגליה. מי שבזכותה קרא הנס הזה היא פרופסור מיכל שוורץ ממכון ויצמן. יום אחד לקחנו את הציוד, נסענו ברכבת לדבר עם הפרופסורית. איך מצילים בן אדם שעבר תאונה ועמוד השדרה שלו עבר נזק, איך שקוראת לזה, נזק מלא? אז אני הבנתי שמה שקורה ברגע הראשון, מערכת החיסונית מביאה לשם כל מיני חומרים והעסק מתנפח וחונק את המקום ולכן נגרם נזק נוסף לעמוד השדרה ולכן צריך לדכא את המערכת החיסונית. ואת באת ואמרת, צריך להפך, כן להיעזר במערכת החיסונית. אז תסבירי לנו קודם כל את המהפך. נתחיל מזה שמערכת העצבים המרכזית היא מערכת שבעצם אנחנו כוללים בה את כל העצבים שמעצבים, שיוצאים מהמוח לכל אורך חוט השדרה, הם מבודדים ממערכת הדם. כלומר, יש מערכת שלמה של מחסומים שנקראת מחסום דם מוח, שמפריד את מערכת העצבים המרכזית משאר חלקי הגוף, בעיקר מהדם. עכשיו, כתוצאה ממערכת המחסומים האלה, התובנה הגורפת שהייתה במשך עשרות בשנים, שבעצם מערכת העצבים המרכזית המרוחקת ומבודדת ממערכת החיסון. אנחנו יודעים שכל איבר אחר בגוף כשהוא נחבל, והדוגמה הכי טובה זה חבלה בעור, הוא עובר תהליך של ריפוי שבו מעורבת מערכת החיסון מהרגע הראשון. נפגע כלי דם, נפגע האור. הכלי דם מיד מגליד, הדימום נפסק, ואז יש תהליך של ריפוי הפצע שנגרם באור. כתוצאה מהתובנה שמערכת העצבים המרכזית מבודדת ממערכת הדם ומערכת החיסון, הייתה איזו הנחה גורפת שהיה ויתור אבולוציוני של המוח וחוט השדרה להירפא בסיוע של מערכת החיסון. זו הייתה תובנה שקדמה לעבודה שלי. עכשיו, כפי שאת אמרת, בחבלות חוט שדרה רואים תגובה של מערכת החיסון, תגובה מקומית. וחשבו שהתגובה המקומית של מערכת החיסון היא בעצם חלק מחוסר היכולת של העצב להירפא, והיא תגובה שצריך למגר אותה. ולכן טיפלו בסטרואידים מיד אחרי פגיעת חוט שדרה, בהנחה שהתגובה של מערכת החיסון, התגובה המקומית הדלוקטית לכאורה, היא חלק מהנזק בפגיעת חוט שדרה, ולכן אין ריפוי. נפגעתי לפני 20 שנה, בתאונת דרכים. נסעתי לבית ספר שהייתי מורה להדריך בו, בצבא, ואז נכנסה לי בורה לרכב, נבהלתי. עשיתי נתיב הנגדי ונכנסתי במסעית. את זוכרת הרגעים הראשונים אחרי שהתעוררת? תראה, קודם כל לא איבדתי הכרה. לא איבדת? לא, כלומר. בעצם איך אני יכולה לדעת אם איבדתי הכרה בשביל שהתעוררתי? טוב, אני זוכרת שהתעוררתי ברכב. כן. הרכב היה חשוך משום שכולו נמחץ עליי. ו... זה היה בלילה? לא, זה היה ב-11:30 בבוקר, משהו כזה. כן. אני זוכרת שהתעוררתי, שהרגשתי כאילו הדברים שלי מרחפים, אין לי אחרת לתאר את התחושה הזו, ושאמרתי לעצמי שאני משותקת. בדיעבד הסתבר שההצלחה הייתה שולית או בכלל לא, ובעצם היה לזה עוד סייד אפקט שליליים, כי ברגע שאתה נותן התרופות אנטי-דלקתיות שהן לא ספציפיות, אתה מחליש את כל מערכות אחרות בגוף, ולכן בעצם ההתמודדות של נפגע חוט שדרה שהוא ממילא במצב קשה, ההתמודדות שלו עם וירוסים וחיידקים, החל בחיידקים שנמצאים בבית החולים, ההתמודדות שלו יותר נמוכה. ובעצם התרופות האנטי-דלקתיות החלישו את הגוף והפכו אותו ליותר פגיע אפילו לזיהומים.
טוב, עברתי ניתוחים רבים. ניתוחים? כן. כן? איפה הייתה הפגיעה? הפגיעה הייתה בחוליות הצוואר, בחוליה, נשברו לי חוליות מחוליה הרביעית עד החוליה השביעית בצוואר, ונפגע חוט השדרה, ליתר דיוק נמח. וגם נשברה עצם הערך שלי, כך שבבית החולים ביצעו פרוצדורות שונות בניסיון להימנע מניתוח שהוא עלול לגרום לכך שהנזק יהיה יותר גדול. יותר, כן. בסופו של דבר לא היה מנוס וניתחו אותי ניתוח ארוך מאוד, ממושך מאוד. ואת יודעת מה הם עשו בניתוח? הם קיבעו את קיבעו את החוליות. אחרי הניתוח עברתי לתל השומר. זה משמעותי לדעת, משום שכחודש לאחר שעברתי לתל השומר, אחד הסיבוכים רבים, לקיתי במנינגיטיס והייתה צפלוס, כך ש... היו סיבוכים. היו סיבוכים, ולמעשה השיקום שלי התחיל רק חצי שנה לאחר התאונה. עכשיו, כשאנחנו יצאנו לדרך עם הסוגיה המאוד גדולה, האם באמת היה ויתור אבולוציוני של מערכת העצבים המרכזית לסיוע של מערכת החיסון בתהליך הריפוי, והאם התגובה הדלקתית המקומית שנוצרת לאחר חבלה היא תגובה שמראש צריך למגר אותה, או שיש איזושהי הבנה לא נכונה בכל התפיסה הזאת וצריך להתחיל להבין אותה. לפני שנמשיך בשאלה הזו, נראה סרטון קצר המתאר כיצד עובדת המערכת החיסונית במקרה של סטרפטוקוקים בגרון. שיש לו כאב גרון ויש לו המון המון חיידקים בגרון, סטרפטוקוקים. סטרפטוקוקים האלה, יש על העוטפת שלהם כל מיני שערות שמשתחררות לתוך נוזלי הגוף. והם מגיעים לבלוטות הלימפה שיש לאותו בן אדם מסביב לצוואר. ובלוטות הלימפה הן מלאות גופיפים שרגישים לכל מיני חיידקים וחומרים ווירוסים ואו חלקים של חיידקים וחלקים של וירוסים והנה השערות האלו שהשתחררו מהחיידקים מגיעות לתוך בלוטת הלימפה ושם יש הרבה מאוד תאים שנקראים תאי B כל תא רגיש למשהו אחר אחד התאים רגיש לסערות שהשתחררו מהחיידקים זה על פני הגופו של התא B הזה ישנן מולקולות אשר תופסות חלק מסערות של החיידק כי הן רגישות לזה והן לומדות את ה-DNA של החיידק ומודיעות לכל התא שיש חיידקים בגוף ויש פה סכנה וצריך לנקוט בפעולה כלשהי. ומה קורה? התא הזה שהרגיש שישנם חיידקים בגוף, מהסוג שהוא מכיר, הוא מתחיל להתרבות, מתחלק לשניים, לארבע, לשמונה, מתרבה, וכל אחד מהתאים האלה, שעכשיו הם רבים מאוד, משחרר נוגדנים, בכמויות אדירות, הנוגדנים האלה נכנסים לנוזלי הגוף ומגיעים בהמוניהם אל החיידקים השוכנים בגרון ועושים שם דלקת. הנה הנוגדנים נדבקים על החיידקים, מסמנים את החיידקים ואז באים המקרופגים והם יודעים לקרוא את הנוגדנים ויודעים שזה אלם תאים שצריך לחסל. ועכשיו נשוב לפרופסור שוורץ ולמחקר שלה. קריירה מחקרית שלי התחלתי בחקר מערכת החיסון. ואחר כך בעבודה, בתר דוקטורט שלי, כבר עסקתי במערכת העצבים. ואז עסקתי בהחלמה של עצבים במערכת העצבים המרכזית בדגים. כי באותה תקופה המחשב ידעו שדגים עוברים החלמה ספונטנית. אם נבין מה קורה שם, נוכל ליישם את זה ביונקים. ושם, לראשונה, ראיתי שיכול להיות שלמערכת החיסון יש תפקיד. אולי שם המחסומים דם מוח מתפקדים אחרת. וכך הגעתי להנחה שאולי האינטרפרטציה שלנו לתפקיד המחסומים לא הייתה נכונה. בשנה פרסמנו אחד המאמרים החשובים ביותר בתובנה אפילו של המחסומים.
כלומר, המקרופגים האלה עוברים את מחסון הדם מוח ונכנסים כן למוח? לא. המקרופגים האלה נכנסים, אבל הם לא נכנסים בגלל שהם עוברים את מחסום דם מוח. יש מחסום נוסף שנמצא בין המוח למערכת הדם, שהוא נמצא בחדרי המוח. זה המחסום שבו נוצר הנוזל, שבו בעצם המוח ואיכות השדרה צפים בו. הנוזל הזה הוא תסנין של נוזלי הדם, שבעצם המטרה שלו להכיל את כל הגורמי התזונה והתחזוקה הכרחיים למוח, מבלי שהוא יאפשר כניסה של תאים ודברים זרים. בתוך למעלה מעשור, כשהתחלנו להבין שתאי מערכת החיסון כן צריכים להגיע למוח, שהם נכנסים בצורה מתוזמנת ומבוקרת, גילינו דרך איפה הם נכנסים. הם נכנסים דרך מחסום שהוא לא מחסום דם מוח, אלא מחסום אחר, שהוא בעצם לא מחסום שנועד לסגור את הכניסה, אלא מחסום שנועד לווסת את הכניסה. זה המחסום שנמצא בין חדרי המוח לבין הדם. התחלנו להבין שלמבנה השונה הזה יש גם תפקיד שונה ביכולת שלו להכניס תאים של מערכת החיסון. אחרי חבלה יש איתות מהרקמה העצבית עצמה. בשלט רחוק אנחנו צריכים עזרה. וכשיש את האיתות הזה, המחסום הזה, כביכול, שזה השער, הוא עובר תהליך של שפעול, והתהליך השפעול הזה מאפשר להכניס תאים לתוך האזור הנגוע. בתאים האלה עוברים סלקציה. המאמר הראשון שלנו, שאמרנו, צריך מערכת חיסון כדי לרפא, היה ב-98, ואז היה מהפך, כי מהפך אבל שעלה לי במחיר גדול מאוד, כי הקהילה אמרה, היא טועה. היא פשוט טועה, זה לא יכול להיות. היום אומרים, איך נגייס יותר ואיך נגייס אותם בצורה מבוקרת, אבל זה לקח 15 שנה כדי לשכנע. זאת אומרת, היום זה מקובל? לגמרי, לגמרי, לגמרי. האם היום כל מי שנפגע בעמוד השדרה יכול לקבל את הטיפול הזה? זה שאנחנו עברנו 15 שנה במדע, לא אומר שזה כבר נגיש לחולה. אז לקח לנו שנים להבין איזה תאים צריך, כי המקרופגים הם מאוד הטרוגנים. ולקח לנו שנים להבין איך נעשה מנגנון של הגיוס שלהם ומה האופטימלי להגביר אותו. בתוך אדם, בתוך זה יש ספקטרום רחב של תאים שנקראים מקרופגים. עכשיו, כשאנחנו הבנו שאנחנו צריכים מקרופגים, עוד לא ידענו איזה פעילות של מקרופגים צריך. עם השנים הבנו שהפעילות של מקרופג שאנחנו צריכים זה מקרופג שסוגר תגובה חיסונית ולא פותח תגובה חיסונית. אני חוזרת לחבלה, כי זה הכי קל להסביר את זה. כן. כשיש לי חבלה, אז באזור הנגע יש תאים מתים, ויש כל מיני תוצרי פירוק של תאים, כי הנגע פגע בתאים האלה. אז באים תאים של מערכת החיסון המקרופגים, והתפקיד שלהם לבלוע ולנקות. זה מקרופג בלען. עכשיו, אם לא נעצור אותו, הוא ימשיך וימשיך וימשיך לבלוע תאים. עכשיו, כדי שהוא ייעצר, אני צריכה מקרופגים מסוג אחר, שהתפקיד שלהם תפקיד לסגור תגובה. אז יש מקרופגים שמתחילים תגובה, והם נקראים מקרופגים דלקתיים, ויש מקרופגים שסוגרים תגובה, והם נקראים מקרופגים אנטי-דלקתיים. אנחנו הבנו שמה שחסר במערכת העצבים המרכזית, כמו בפגיעות חוט שדרה, זה אותו מקרופג שסוגר את התגובה. בית החורשת של המקרופגים נמצא במח העצם. מקרופג הוא בעצם מקורו במונוציט. בדם יש לנו מונוציטים. עכשיו, המונוציטים האלה, לכולנו יש אותם, והם יכולים להתמיין למקרופג שהוא דלקתי ולמקרופג אנטי-דלקתי, בהתאם לצרכים, בהתאם למקום. יש להם את הפלסטיות הזאת. עכשיו, בחוט השדרה או במוח, מה שחסר זה המקרופג שיבוא מאדם ויסגור את התגובה, כי במצבי חבלה קשים, המערכת לא יודעת לסגור לבד. אז זו חדשנות שלנו במערכת העצבים המרכזית, אבל זה דבר שהיום חודר לכל תחומי הרפואה. לכל תחומי הרפואה, שיכול להיות שבכל המקרים שאנחנו נותנים, שקלינאים נותנים תרופות אנטי-דלקתיות, כשיש דלקת כרונית, הוא לא בהכרח עושה שירות טוב לחולה,
כי יכול להיות שכשהוא נותן את התגובה האנטי-דלקתית הכללית, הוא מונע את הריפוי בכלל. מה שאנחנו צריכים בעצם זה לעשות, למצוא דרך להגביר באופן מועדף את התגובה הדלקתית הסוגרת. בטיימינג הנכון. בדיוק, בזמן הנכון. שהגוף ירפא את עצמו. בדיוק, לאפשר לגוף לרפא את עצמו. כאשר יש ריפוי, יש מקום של החבלה, וישנו החוט שדרה שבא מהמוח, וחוט שדרה שיש אחרי זה. האם החוט שדרה של אחרי זה מתחבר, או שזה צומח עד הסוף? אז זו נקודה טובה. קודם כל, אין התחברות. בניגוד לכלי דם, שבו שני הקצוות הקרועים מתאחים ואז הכלי דם שומר על רצף פונקציונלי, בעצבים מה שנמצא למטה לו. זה ממשיך לצמוח עד שהוא מגיע. אז כנראה שמרבית הריפוי הוא לא מצמיחה לכל האורך, כי זה יכול לפעמים להיות אורך של מטר. מרבית הריפוי הוא שאנחנו בעצם עם סגירה נכונה של התגובה, אנחנו קודם כל מצילים סיבים שבהיעדר ההתערבות שלנו יעברו חבלה משנית. כן. שנית, כדי לשקם את העצבים, יש גם צמיחות הסתעפויות שהן משפרות. זאת אומרת, לא חייבים להגיע לשיקום פונקציונלי רק מעצם העובדה שסיב יצמח מהאזור הפגוע עד הסוף. יכולה להיות גם צמיחה של סיבים של בעצם הסתעפות של סיבים, שיתחברו פונקציונלית ותקבלי שיקום פונקציונלי מבלי שהייתה צמיחה לכל אורך הדרך. לאחר שהצליחו לפתור את הבעיות המורכבות במוח, אז התחלתי להניע מעט את זרוע הימין וקצת את האצבעות. זרוע הימין פעילה, כלומר גם זרוע שמאל, אבל יש לי תנועה בכף יד ימין, לא בכף יד שמאל. לכן יש לי הסד הזה ש... אבל את יכולה לסגור. לא. לא, האצבעות סגורות מפת הספסטיות. והיד, את יכולה? יש קצת. אני יכולה ליישר את הוורת. חשוב מאוד שמגרד. ואני יכולה להניע מעט את האגודל ולהניע את כף היד. רגע, לא צילמתי את זה. קצת את הוורת, ליישר. כן. להניע מעט את האגודל. כן. במציאותו אני... ואת יכולה ככה, אני רואה. הזרוע, כן, תראו. הזרוע, כן. וגם את השנייה, כן. הזרועות, כן. אז יש דרכים חילופיות שבעצם יש חזרה פונקציונלית ולאו דווקא צמיחה מהמקום הקטוע. צמיחה מהמקום הקטוע אף פעם אין? זה לא אף פעם אין, יש, אבל מה מידת הצמיחה עד הסוף לא ברורה. את יכולה טיפה להזיז את הרגל? אני אנסה, קצת קשה לי. רגע. שנייה. אוקיי, בבקשה. אז איך את לוקחת מקרופג ויודעת שהוא דווקא סוגר דלקת? אוקיי, אז לזה לקח לנו שנים. לפני מספר שנים עשינו ניסוי קליני בבני אדם. מקרופגים של החולה עצמו, חינכנו אותם מחוץ לגוף שהם התמיינו כבר לסוגרי דלקת, ואז הזרקנו אותם לאזור הנגע. זה היה ניסוי קליני שנעשה למיטב זיכרוני על 12 חולים. נפגעי חוט שדרה טריים, התוצאות היו מאוד מבטיחות. זה היה ניסוי קליני שנעשה רק בארץ, אבל עם חולים שהוצאו גם מארצות הברית, גם מאירופה וגם חולים מקומיים. אבל שוב, זה על 12 חולים, ולכן חוץ מאשר להגיד שהיינו מאוד אופטימיים, ושכמובן לא היה שום תוצאות לוואי שליליות, כי זה מעיקר כן, הניסוי כן, הראשון, כן. אז אני לא יכולה להגיד שום דבר. ואז ה-FDA ביקש שנעשה ניסוי רב מרכזי. כן. ובתחילת הניסוי הרב מרכזי, הקלינאים במרכזים שונים בעולם אמרו לנו שהם לא מצליחים לדייק במיקום הזרקת התאים. והמליצו לנו לחפש, כי הזרקה הייתה צריכה להיות בשוליים של אזור החבלה בחוט השדרה. כן. וצריכה להיות הזרקה תחת מיקרוסקופ ו-MRI. והם טענו שהם לא מזהים בדייקנות את השוליים של אזור הנגע. אנחנו כבר ידענו מהעבודה במעבדה שהמיקום הוא מאוד מאוד קריטי. ולכן מסיבה זו ומסיבות פיננסיות שלא קשורות בי, הוחלט להפסיק את הניסוי ולנסות למצוא פרוטוקול שבו הזרקת התאים לא תדרוש דיוק כזה. ואז עשינו מחקר בארבע שנים האחרונות. חקרנו איך התאים יודעים לאן להגיע
ואולי לא צריך להזריק אותם ישירות לרקמה עצמה, אלא להזריק אותם לתוך הנוזל של חוט השדרה. אז אכן, כשמזריקים אותם לתוך התסנין הזה, הם מגיעים למקום הנכון, והם מתמיינים לפעילות הנכונה. הלבד הם מתמיינים. בדיוק, בתוך... קודם אמרת כאילו שבצלחת... בצלחת חינכנו אותם מראש להיות סוג של סוגרי תגובה, ואז הזרקנו אותם ישר לתוך הרקמה העצבית. אז מה הם צריכים פעם להתמיין? לא, כשהבנו שאפשר להזריק אותם לתוך התסנין הזה, אז אמרנו בואו נבדוק, אולי התסנין מחנך אותם. זאת אומרת שבכלל לא צריך את השלב הראשון. בדיוק. אז צריך רק לבודד אותם מאדם את התאים, המונוציטים הנכונים. מבודדים, לא כולם מתמיינים לכל אותם דברים. מצאנו איזו אוכלוסייה של מונוציטים שכשנזריק אותם לתוך התסנין הזה הם יגיעו בעצמם וירכשו את הפעילות הנכונה, זאת אומרת יעברו את המיון הנכון. והיום אנחנו בתהליך שוב של חזרה לניסוי הקליני, לחזור על נפגעי חוט שדרה עם הזרקה כבר שלא דורשת הזרקה כל כך של מיומנות, היא גם לא צריכה ניתוח. כי אם זה לא להזרקה לתוך החוט השדרה עצמו, אלא לתוך הנוזל, אז זה כמו הזרקה שנותנים ליולדת, זה הזרקה כמעט אפידורלית. אז זה הזרקה יותר פשוטה, היא פחות פולשנית, כי זה לא לתוך חוט השדרה, והיא דורשת, דרשה מאיתנו לאפיין מי אתה שאנחנו צריכים, אתה הקדום ולא אתה הממוין. עכשיו, זה סיימנו בעכברים, לקח לנו שנתיים למצוא את המקביל האנושי, כך שהמעבר מהמעבדה לחולה היא לא טריוויאלית. והיא עוד לא נעשתה בעצם. אלא מעבר עם המוצר החדש עוד לא נעשתה. עכשיו, איך הם מבודדים את המונוציטים הנכונים? יש לכל אוכלוסיית תאים אימונולוגית, יש סמנים חוץ תאים. ויש נוגדנים כנגד הסמנים האלה, אז אתה על ידי, והנוגדנים האלה יודעים לקשור תא אחד. זה שיטות כימיות כאילו. זה שיטות ביוכימיות של הפרדה מבדלת. כן. על ידי זה שהנוגדנים קושרים תא אחד ולא קושרים את התא השני, ואז אתה לפי הדרישות שלך אתה יכול לבנות פרוטוקול שאו שאתה אוסף את התאים שאתה רוצה על ידי נוגדן, או שאתה אוסף את התאים שאתה לא רוצה ונשאר עם התאים שאתה רוצה שלא נקשרו לנוגדן הזה, מה שנקרא סלקציה חיובית או שלילית, אבל בסופו של דבר אתה נשאר עם הכנסת תאים נקייה, או לפחות מאוד מאוד מאושרת עם התאים שאתה רוצה. ומתי מזריקים? מתי יודעים שעכשיו צריך לסיים את התהליך הדלקתי? אז אנחנו ניתרנו את הזמן שבו התאים האלה מגיעים באופן ספונטני, ניתרנו 200 חסרים בעכבר לסגירת התגובה. האופטימלי זה בסביבות יום 7 שהתאים יהיו שם. ולכן הם מחזריקים אותם... יום 7? יום 7 אחרי החבלה. זאת אומרת, 7 ימים אחרי החבלה. אתה מזריק אותם קצת לפני כן, אז אנחנו חושבים שהחלון הטיפולי האופטימלי יהיה משהו בין יום 4 ל-7 או 3 ל-7. אם מישהו בא אחרי שבועיים, מאוחר מדי. זה נכון לתובנה הנוכחית שלנו, מאוחר מדי. האם יש מחקרים מקבילים גם בחו"ל, או שאתם עובדים בשיתוף פעולה? יש היום תובנות בכל העולם, לאו דווקא בחוט שדרה, שתאי מערכת החיסון דרושים להחלמה. יש קבוצה בעולם שכבר ראתה את זה באלצהיימר, יש קבוצה בעולם שראתה את זה במחלות אחרות. אם מערכת החיסון מעורבת בריפוי, אולי היא מעורבת בתחזוקה היומיומית של המוח, כי המוח הוא מאוד אקטיבי. אנחנו כל הזמן מפעילים אותו, אנחנו מפעילים את כל הנוירוטרנסמיטרים במוח, אנחנו בעצם בכל פעילות, בחשיבה, בריצה, בכל פעילות של המוח. ואז ב-2006 עשינו מספר ניסויים, ואמרנו, אם זה ככה, האיבר במוח, האזור במוח, שהוא הכי פלסטי, זה האזור שאחראי ללמידה וזיכרון. כי זה האזור שאנחנו משתמשים בו כל הזמן, וזה נקרא היפוקמפוס. מערכת החיסון בעצם מתחזקת את הפלסטיות של המוח, נראה את זה בהיפוקמפוס, ואז השתמשנו בעכברים שמהונדסים גנטית, שהמוח שלהם בריא לחלוטין, אבל מערכת החיסון שלהם לוקה בחסר. הסתכלנו לראות האם יש להם ירידה קוגניטיבית, האם יש להם ירידה ביצירת תאי גזע חדשים בהיפוקמפוס, כי כש...
הייתה להם תובנה שאולי מערכת החיסון דרושה לפלסטיות, כבר דווח בספרות שההיפוקמפוס לא רק אחראי ללמידה וזיכרון, אלא גם יש בו יצירת תאי גזע חדשים כל הזמן, ויש להם תפקיד מאוד רציני, גם כשאנחנו עושים פעילות ספורטיבית, יש עלייה תאי גזע באזור הזה, כשאנחנו עושים פעילות קוגניטיבית, יש עלייה בתאי גזע, ולכן... שהם הופכים לתאי מוח. אם אנחנו מאמינים שמערכת החיסון מתחזקת את המוח, צריך לבחון בעכבר שהמוח שלו בריא לחלוטין, ויש לו מערכת חיסון חלשה, מולדת. לקחנו עכבר כזה, והייתה הפתעה מאוד גדולה. היה ירידה דרמטית בייצור תאי גזע במוח שלהם, והייתה להם ירידה קוגניטיבית מאוד גדולה. זאת אומרת, שלמרות שהמערכת החיסון היא לא חלק מהמוח, יש לה אחריות מאוד גדולה על תפקוד נכון של המוח. ואז עשינו ניסוי נוסף שהיה מרתק מבחינתנו, זה חשפנו עכברים שיש לה מערכת חיסון חלשה לעקה נפשית. כשאנחנו מחכים עקה נפשית עם חשיפה לריח של טורף. נותן אל עכבר להריח שתן של חתול. עכבר נורמלי, מריח שתן של חתול, הוא נכנס... כן? ואם מפתח קול, ואם הוא לא יכול להתגבר על זה, אז הוא מפתח סימפטומים של אלם קרב. את נותנת עכבר נורמלי, את נותנת לו להיחשף לריח של שתן של חתול, הוא נבעל, מתמודד עם זה אחרי שבוע, היה כלא היה. אז זה מאוד ריתק אותנו, ואמרנו, בואו עכשיו נתחיל להבין איך מערכת החיסון מבסטת לנו את המוח. יכול להיות שזקנת המוח היא בעצם לא תולדה של הגיל הכרונולוגי, אלא גיל מערכת החיסון. כי לפעמים יש לנו אדם בן 60 עם ירידה קוגניטיבית, ואדם בן 90 עם זיכרון יוצא מן הכלל. אולי אנחנו מפה צריכים ללכת למחלות ניווניות ולהגיד, אולי מחלות ניווניות מקננות בגוף המון המון זמן, ועיתוי הפריצה שלהם זה כשמערכת החיסון נחלשת. ואם נחזק את זה, יכול להיות שנוכל להעיט תהליך הזקנה. היופי במדע זה שאתה שואל שאלה אחת, אבל אתה מגיע למחוזות שאתה לא תיארת על עצמך. ובכן, לאחר שנים של מחקר, הצליחה פרופסור שוורץ לשכנע את הקהילה המדעית שהמוח וחוט השדרה נעזרים במערכת החיסונית להחלמתם. וייתכן שגם במחלות ניווניות של המוח יימצא טיפול הנעזר במערכת החיסון.